זאת אני, שירה איפרגן. אני רק רוצה להגיד דברים חשובים שקשורים לערוץ שלי. קודם כל, לפני כמה שניות שברגע אמרתי שזה לכל הנרשמים, זה לא כזה נכון. גם לאלה שעכשיו אפילו הכירו את הערוץ יכולים להירשם ודאי ולכתוב את השם שלהם, והכי חשוב, אחרי שהם כותבים את השם שלהם, זה לכתוב אני רוצה לנהל איתך שירה איפרגן את הערוץ. אוקיי, ואני מזכירה שוב פעם, זה רק עד 3. אני לא יכולה לעשות את זה ליותר מדי. והכי חשוב, בערוץ שלי אני לא רוצה שתתחילו לקלל פה ושם. אם אני רואה שאתם תתחילו לקלל, אני אסגור את הערוץ, אפתח ערוץ חדש עם שם אחר, משתמש שונה, ואתם לא תכנסו אליו עד שתבינו שזה לא טוב. וזה לא יהיה יפה אם פשוט תקללו שם. גם לאלה שמקללים את האחרים. אני יכולה גם למחוק אנשים מהערוץ הזה על בחירתי. טוב, אז תודה. ביי.